שלום ליאת, ערב טוב. אנחנו העולם היום, את מוזמנת להישאר, כי בין היתר נהיה עם הסיפורים האלה. בעקבות חשיפת כלכליסט על הריגול שעשתה המשטרה באמצעות תוכנת פגסוס, אנחנו נבדוק איך יכולות וצריכות מדינות העולם להתכונן וגם להתגונן מול מציאות שבה יכולת ריגול כלפי אזרחים הופכת פשוט להיות עובדה מוגמרת. בפעם הראשונה בעולם הצליחו חוקרים מאוניברסיטת תל אביב להשתיל עמוד שדרה מהונדס בגבם של עכברים שסבלו משיתוק ולגרום להם ללכת. האם יש כאן בשורה של ממש גם בעבור בני האדם? וגם זה קרה בפעם הראשונה בהיסטוריה, נבחרת סנגל בכדורגל זכתה אמש באליפות אפריקה. ואנחנו נדבר על גיבור הנבחרת, סאדיו מנה, הילד העני שהצליח לכבוש את הכדורגל העולמי כנגד כל הסיכויים, ולא שכח מאיכן הגיע. עוד מעט כמובן נעסוק בהרחבה גם בסוגיית NSO ופגסוס, אבל עוד קודם, ברקע חידוש שיחות הגרעין מחר בווינה, גם בישראל מפעילים לחץ בנושא הזה, ועמיחי שטיין, מה ישראל מתכוונת לומר לארצות הברית בתזמון הזה, רגע לפני חידוש השיחות, כשנדמה שהזמן די אוזל? אז החודש הזה אמור להיות חודש קריטי מבחינת שיחות הגרעין בווינה, כולם מדברים על החודש הזה כחודש שבו התקבלו החלטות, האם הולכים להסכם, או שעל פיצוץ בין הצדדים, ולקראת החודש הדרמטי הזה, ראש הממשלה בנט משוחח אתמול עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. המסר המרכזי שיוצא בהודעות של גם מישראל וגם מארצות הברית, למעשה, קודם כל שביידן מבין את הצורך הישראלי להגן על עצמנו, לפעול באופן עצמאי, בנט אומר שהוא הבהיר את המסר הזה לאמריקנים, וכתוספת לזה, אולי אם הם צריכים עוד קצת הבהרות, יוצא הלילה, היועץ לביטחון לאומי אייל חולטה, למעשה בישראל עושים אולי ניסיון אחרון, אם אפשר לקרוא לזה כך, ללחוץ על האמריקנים, לא ללכת אולי על הרעיון הזה של לחזור להסכם הגרעין הישן. נזכיר, לפני יומיים דיווחנו שהחשש הגדול בישראל שלמעשה כנראה האמריקאים והאיראנים אולי הולכים לחזור להסכם הגרעין הישן, אבל עם פחות זמן מבחינת איראן שיהיה לה מרחק מפצצה. כאמור, ישראל מפעילה לחץ של הרגע האחרון על האמריקנים, אל תעשו את המהלך הזה. עמיחי שטיין, תודה רבה לך, ואנחנו ממשיכים כמובן עם הסערה שהסירה את כולנו. תחקיר פגסוס של העיתון כלכליסט והעיתונאי תומר גנון ממשיך ומעורר עדים, ולפי התחקיר היום, השימוש בתוכנת הריגול פגסוס הגיע הרבה יותר רחוק ממה שחשבנו, החל ממנכ"לים של משרדי ממשלה, אנשי עסקים, עיתונאים, פעילים חברתיים שארגנו הפגנות, כולם היו תחת מעקב, ואתה משה שטיינמץ כתבנו, מביא לנו כמה כותרות. כן, גילי. קודם כל, יש את ועדת הבדיקה הממלכתית שעליה הכריז השר, שאולי תשודרג לוועדת חקירה ממלכתית, אבל בואי אני אתן לך קצת ממה שקורה בתוך המשטרה בעצם מהבוקר. הסימנים לזה היו כבר בימים האחרונים, אבל מהבוקר עם הפרסום, אולי אני אתחבר לאייטם הבא שלך על העכברים ועמוד שדרה, אז יש שם כמה שנעלמו כמו עכברים וכמה אחרים שיסמכו להשתלת עמוד שדרה, זה בערך מה שקורה. המפכ"ל מאוד כועס על ראש אגף חקירות ומודיעין, שבעצם אמר לו בתחילת הפרשה הזאת, לא היה כלום, כי אין כלום. לא היה כלום, כי אין כלום, והנה מתברר שיש, הרי גם בשבוע שעבר המשטרה הודתה, והיום אנחנו כבר רואים את המפכ"ל מעיון מדוקדק בהודעתו הבוקר, שבה הוא מבקש ועדת בדיקה חיצונית, אנחנו רואים אותו אומר על הדברים שהתרחשו טרם כניסתי לתפקיד, ואפילו השר לביטחון פנים בר לב, שבעצם מכריז על הקמת ועדה לראשונה, אחרי שלושה שבועות שהוא נזהר לעשות את זה, מפיל את האחריות על ממשלות קודמות ועל שרים קודמים. מה לגבי הטענות הספציפיות על ראשי הערים, על אישי הציבור? השר עדיין לא קיבל את העדכון שהוא אמור לקבל מראש אגף חקירות ומודיעין, שאמור לדווח לו. מה קרה? מה קרה? טרם נמסר. יכול להיות שזו זהירות של המשטרה אחרי כל מה שראינו, כל בעצם ההתנהלות שראינו בשבועות האחרונים. אני כן יכול לצטט לך, ובזהירות, בזהירות, בזהירות, כי אנחנו רואים מה קורה עם כל אמירה שאנחנו אומרים או מצטטים מפי המשטרה בשבועות האחרונים, אז אומר לי גורם באגף חקירות ומודיעין, אמנם הייתה האזנה לחלק מראשי הערים, כאלה שבאמת היו מעורבים בפרשות שידענו שנחקרות, אבל לא הייתה, ושם היו צווים, לא הייתה האזנה למנכ"לים של משרדי הממשלה. שוב, זו כרגע גרסת המשטרה, אפילו לא גרסתה הרשמית. בואי נראה מה ילד יום. אגב, משה, הם אומרים האזנה, זה אומר ש...
היה שימוש באמצעות צו שופט שאישר האזנה. האם זה אומר שהיה גם שימוש במה שהיה בטלפון אחורה, מה שמכונה חיפוש בטלפון? כשהם אומרים את זה, אז ההנחה היא שנעשתה האזנה על פי צו. זאת אומרת, הווה ועתיד, ככל שהצו מאפשר. ואני מזכיר לך שבוע שעבר, את המשטרה מודעה באנומליות. אני אספר לך משהו. מתברר שכשהכניסו את הפגסוס לשימוש במשטרה, נכתב נועל מפורש למקרים שיהיו אנומליות. זאת אומרת, היה ברור להם כבר אז שיכולות להיות אנומליות שקשורות לכל מיני עדכוני גרסה במכשירי טלפון של מואזנים, כך שכשיבדקו עמוק יגלו שגם האנומליות האלה לא אמורות להפתיע אף אחד. יכול להיות שגם במה שהמשטרה היום טוענת שהיו צווים, נגלה שהיו אנומליות. באופן כללי כנראה שצריך קורטוב של זהירות עם מה שהמשטרה אומרת ונוגע לפרשה הזאת. זה בטוח. משה שטיינמץ, תודה רבה לך. אנחנו ממש באותו עניין, עוד לפני שנפתחת ועדת חקירה, אנחנו רוצים לברר את המשמעות של הגילויים האחרונים, ובעיקר לשאול, האם הגיע הזמן שהעולם פשוט יערך למציאות החדשה, הפגסוסית הזאת? נאמר שלום לפרופסור קרין אהון, מומחית לפוליטיקה של המידע באוניברסיטת רייכמן, שלום לך. ערב טוב, מה שלומכם? אז אם כולנו מאוזנים, או נדבקנו לא בקורונה, אלא בפגסוס, אפשר לומר שזהו, במהלך הזה משטרת ישראל למעשה חושפת את הכלי הכי מתוחכם שלה, והוא כבר לא ישמש אותה? קודם כל, אני רוצה להזהיר את כולנו, אנחנו לא כולנו מואזנים. Mm-hmm. עכשיו נשאלת השאלה באמת, האם זה היה כשל מערכתי או היה נקודתי. אני קודם כל שמחה בשבילנו, כי אני חושבת שככל שאנשים שמוצפים סיפורים על ידי עיתונאים, על ידי אנשי תקשורת לגבי כל מה שקורה, הרי הייתה לנו בעיה בהתחלה לגבי הפער, mm-hmm. בין מה שהמשטרה אומרת לבין מה שאומרים לנו במקומות אחרים, אנשי mm-hmm. התקשורת וכדומה. ועכשיו הפער הזה הולך ומצטמצם, אז אני שמחה עליו, כי בסופו של דבר זה מה שיוביל באמת לחקר האמת, וחלק מהסיפור זה באמת איך משתמשים בטכנולוגיה שהיא חודרנית, ו-NSO היא רק אחת מהם אגב. אבל כן אולי כדאי להתמקד במצבה של NSO, כי אולי זה חלק מהסיפור. NSO נמצאת במעין משבר, משבר בינלאומי, משבר דיפלומטי, משבר תקשורתי בוודאי. גם על רקע הקביעה האמריקנית לפני כמה חודשים, על כך שהחברה פוגעת בביטחון הלאומי של ארצות הברית. יכול להיות שאנחנו פשוט רואים פה סוג של קרב מאסף של החברה? קשה לי לדעת אם זה קרב מאסף, אבל יש פה דבר נורא מעניין. יש פה מדינות שמשתמשות ב-NSO, אגב שמדינת ישראל ואגף הפיקוח לייצוא ביטחוני מפקח על הייצוא של הרישיונות שניטלים על ידי משרד הביטחון. יש פה מצד שני ענקיות הטכנולוגיה. אפל, למשל, שכרגע תובעת את NSO, על זה שימוש בה, פייסבוק, שמצד אחד הם בעצמם אוספים דאטה על משתמשים, ומצד שני הם כרגע מנסים בעצם לפגוע ב-NSO. יש אותנו המשתמשים באמצע, שאנחנו בעצם נמצאים ככלי משחק בין כל הדברים האלה, בין כל, נקרא לזה, השחקנים השונים. ואם את שואלת אותי מה יקרה ל-NSO, אני לא רוצה להתנבא, אבל אני רוצה להכין את עצמי ליום שבו יהיו בעצם כמה טכנולוגיות חודרניות מסוג של ה-NSO. NSO יש לה יכולות היום שבעצם לאף תוכנה אחרת אין, ולכן בעצם היא הייתה לכותרות. כולם רוצים אותה, כן. מן הסתם, כי היא מאוד מאוד חודרנית. אבל הסיפור הוא סיפור אחר. כשאנחנו מגיעים לקונטקסט הישראלי, תוך כדי זה אנחנו לוקחים בחשבון שמדינות שונות כמו מקסיקו וכמו איחוד האמירויות והודו עשו שימוש לרעה לפי תחקירים עיתונאיים של רונן ברגמן ואחרים. וסעודיה. אז אם אנחנו חוזרים חזרה למדינתנו הקטנה, למדינת ישראל ולכל הגילויים האלה, הגילויים האלה בעצם חושפים דבר אחד. כרגע אנחנו מערכתית נתנו את הפרשנות של איך משתמשים בעצם בטכנולוגיות כאלה, בידי מצד אחד שוטרים, משטרה, ומצד שני גם היועמ"ש וגם הפרקליטות. ואחת השאלות שנשאלות זה בעצם ככל שאנחנו מתרחקים בפער מהחקיקה של המחוקק, שהוא קבע בעצם איך משתמשים בהזנת סתר ומהי, אנחנו בעצם מאבדים את השליטה והמחוקק מאבד בעצם את היכולת להחליט בעצמו את מהי מסגרת הנורמטיבית והערכית שעושים את זה. יש פה גם שאלה בכלל, האם המחוקק בכלל נערך ליום שבו איזשהו כלי מסוים יוכל לא רק לדעת מה היה לי בטלפון, אלא גם יוכל לגלוש איתי לאן שאני אלך בתוך הטלפון. אבל אני כן רוצה לשאול אותך, פרופסור נאון, אולי שאלה מרחיבה יותר. אם כולנו עכשיו הבנו את המשמעות העצומה של הפגסוס ושל כלי הריגול הדומים לו, אולי צריך לפקח על זה באמת כמו נשק, לא רק לתת רישיון ייצוא של האגף לפיקוח על הייצוא הביטחוני במשרד הביטחון כפי שהזכרת, אלא ממש שכל העולם יתאגד ויעשה איזשהו משטר פיקוח. יש את זה על טילים או על נשק בלתי קונבנציונלי, מדוע לא על ריגול?
נכון, אז קודם כל יש את אמנת וסנר, ששמה בעצם מדינות מכפיפות סייבר התקפי לכל דבר, ודורשות סוג של פיקוח עליו. הבעיה היחידה זה אחת, מדובר רק במדינות שנמצאות בתוך האמנה, ושתיים, מה קורה כשמדינה בעצם חורגת מזה, למשל מדינות כמו רוסיה למשל, שאומרת, זה דבר אחד מה שאני רוצה, אבל אני לא רוצה לאבד את הכלי שיש לי, למעשה שהוא נותן לי איזשהו סוג של יתרון. אבל זה מייצר גם סוג של מין מאזן אימה מסוים. עכשיו, זה קל להגיד, בואו נגיע להסדרה, אבל בסופו של דבר, יש לך בעיה, יש לך פה צוות של מדינות דמוקרטיות, שיכולת, נקרא לזה, הגבולות שלהם הרבה יותר גבוהות ממדינות שהן סמי-דמוקרטיות, אוטוריטריות, והמדינות האוטוריטריות, תגיד, לא, אני לא רוצה להיות מוסדרת, מה תעשו לי? ואז מתחילה הבעיה בעצם. כלומר, אנחנו נכנסים לשלב שבו ייתכן שאנחנו עברנו את הנקודת האל-חזור, שבה בעצם מדינות תמצאן את עצמם באיזשהו שלב כאוטי, וייתכן שדווקא השלב הכאוטי הזה יביא אותן לשבת על מה שנקרא ולחדד את האמנות האלה בצורה הרבה יותר מדויקת. הכאוס כבר כאן, הוא התחיל כנראה בסנודן, והנה הוא עכשיו, הוא ממשיך גם עם התחקירים של כלכליסט. פרופסור קורין און, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו נעשה עכשיו הפסקה קצרה, אחת ויחידה, שתי דקות ואנחנו חוזרים, יישארו עמנו. התחזית בחסות. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. הזדמנות לחיות בקהילה משמעותית. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. בחסות. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. סטנדרט גבוה, בלב נוף עוצר נשימה. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. רובי, אני בטוח שאת מגזימה, ואני מבטיח לך שאנחנו לא נכנס עליך, את יכולה לספר. אני רק רציתי לעזור לך. שעת אפס, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. קיבלת תוצאות במבחנים שעשית? קיבלתי אפס במתמטיקה, לא למדתי. ניסיתי לעשות שליפים. הייתי בטוחה שהלכתי הכי טוב בעולם, שאני מלכת השליפים. יודעת מה זה אומר? זה אומר שאת צריכה ללמוד ולא לעשות שליפים. זה תמיד מלחיץ, את אף פעם לא מצליחה, ושנית זה פשוט לשקר ולרמות. תושבי את עצמך על הטוסיק שלך, סליחה על הביטוי, ותלמדי. או, אמא. מה קשה בללמוד? אמא, אני לא רוצה שילמדו אותי משוואות. אני צריכה שילמדו אותי לקבל את האחר. אני צריכה שילמדו אותי איך לנהל דו-שיח עם אנשים שלא תמיד מסכימים עם הדעה שלי. אני צריכה שילמדו אותי איך להתקדם בחיים בצורה נורמלית. אני צריכה שילמדו אותי כל כך הרבה דברים. פיננסים, חינוך פיננסי. כן, אין לי מושג מה זה פיננסי, אבל כן. משפחה בהסעה. הערב, אחרי שעת אפס. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. הגיע הזמן לדאוג שההורים שלכם לא יצטרכו לדאוג. פלס דיור מוגן. לחלום אין גיל. הדיור המוגן של פוטע בים. פוטע, לחיות את הים. ברעידת אדמה, כל רגע מציל חיים. שימו לב, ההתראה החדשה מפני רעידת אדמה מאפשרת לכם לדעת מה קורה רגע אחד לפני שמתרחשת רעידה. רעידת אדמה, רעידת אדמה. כך שתספיקו להגיע למקום בטוח. ההתראה תתקבל בצופרים וביישומון פיקוד העורף. ועכשיו זה הרגע שלכם. הורידו את יישומון פיקוד העורף והתעדכנו במידע ובהנחיות בפורטל החירום הלאומי, כדי שבזמן רעידת אדמה תדעו כיצד לפעול. עכשיו לקצת חדשות טובות. חוקרים באוניברסיטת תל אביב הצליחו להנדס חוט שדרה אנושי במטרה שבעתיד, אולי אפילו הלא כל כך רחוק, יהיה ניתן להשתיל אותו אצל נכים שאצלם חוט השדרה פגוע. בינתיים הממצאים מניסיון ההשתלה בבעלי החיים נראים די אופטימיים. נאמר שלום לליאור ורטיים ממרכז הגול באוניברסיטת תל אביב. שלום לך. ערב טוב. אז בואי תספרי לנו קצת יותר על המחקר ועל החידוש בו.
בעצם מה שאנחנו יכולים לעשות, יש לנו את הטכנולוגיה לקחת איזושהי רקמה קטנה, רקמה שומנית, מחלל הבטן של מטופל שהוא פגוע חוט שדרה. אנחנו יודעים בעצם להפריד בין התאים לבין החומר החוץ-תאי שנמצא מחוץ לתאים ברקמת חוט השדרה, ברקמה השומנית. אנחנו מהנדסים גנטית את התאים להיות תאי גזע, שבעצם הם יודעים להפוך בעצם לכל סוג של רקמה בגוף, ואת החומר החוץ-תאי לאיזשהו ג'ל שעוטף אותם במטרה בעצם לתת להם את הסביבה האופטימלית. אנחנו מחכים לאחר מכן את ההתפתחות העוברית של חוט השדרה, ואנחנו יוצרים בעצם מעין מיני רקמות כאלה של חוט שדרה. ולאחר מכן ראינו שבמידה שיש איזושהי פגיעה בחוט השדרה, אנחנו מוציאים את הרקמה הפגועה, ובמקום זה אנחנו יכולים להכניס את השתלים שלנו, שבעצם יוצרים איזושהי קישוריות מחודשת בחוט השדרה, ומאפשרת מעבר של סיגנל לאורך חוט השדרה, ולהזזה כמובן גם של הגפיים התחתונות שלפני כן היו משותקות. ליאור, עוד לפני שנגיע לתוצאות הניסוי ומה בדיוק קרה לעכברים, אני חייבת לשאול אותך, ואולי זו שאלה שמעידה שאני לא כל כך מבינה במדע מהסוג הזה, אבל איך הופכים בטן לחוט שדרה? ממה שאני מכירה, את יודעת, משתילים שיער נגיד ממקום אחד למקום אחר, או אור משתילים ממקום אחד למקום אחר, כדי שהגוף לא ידחה אותו ויוכל ככה לאחות את ההשתלה הזו. איך בעצם הופכים בטן לחוט שדרה? אז מעורבים כאן באמת הרבה מאוד תהליכים שונים. התהליך הראשון שלנו זה תהליך שבעצם אנחנו עושים איזושהי מניפולציה גנטית על תאי השומן שאותם אנחנו מוציאים, משהו שכבר נעשה לפני כ-15 שנה ואפילו זכה עליו פרס נובל מי שהחוקר היפני שהמציא את זה. ואנחנו לאחר מכן יכולים להשרות בעצם איזשהו תהליך שמדמה את ההתפתחות העוברית שיש לנו בגוף, שחוט השדרה עובר בגוף, ואנחנו בעצם מדמים את יצירת חוט השדרה בדיוק כמו שהוא קורה אצל עובר כאשר הוא עוד נמצא ברחם. אז הצלחתם לעשות את זה והחזרתם נכון. את חוט השדרה העוברי הזה לעכברים, ומה קרה מאז? ראינו שבאמת אחרי שיקום ממושך, ראינו שהעכברים האלה באמת יכולים, התחילו ללכת, כ-80% מהעכברים שטופלו, חזרו בעצם ללכת, ושזה לבד מדהים. אחד הדברים המאוד מעניינים, שהמודל שאנחנו עשינו הוא מודל שהוא כרוני, והוא מודל שהוא הרבה יותר מתאים בעצם לטיפול בבני אדם, ככה שאנחנו מקווים שבאמת הפוטנציאל שראינו עבור השתלים הללו, באמת אפשר יהיה ליישם אותו גם בבני אדם בעתיד. וזה כמובן מעורר המון ציפיות, אז מה הסיכוי שזה יקרה? הסיכוי שזה יקרה, הפוטנציאל הוא גדול. אנחנו רואים באמת תוצאות מאוד יפות. אנחנו יודעים שהולכים להיות ניסויים קליניים, להתחיל ניסויים קליניים בשאיפה בעוד כ-3 שנים. שזה במונחים של התחום שלנו זה ממש אוטוטו, ואנחנו מקווים שאכן נגיע לשלב הזה ושזה יוכל להתפתח ולראות את התמונות המדהימות האלה באמת בפגועי חוט שדרה. ניסו לעשות את זה בעבר כבר? יש כמובן המון מחקרים בעולם שמתעסקים גם בניסיונות שונים לשיקום של חוט שדרה. זה משהו שכמובן אנחנו לא הראשונים שחשבנו על הרעיון הכללי שמשותקים יוכלו ללכת, אבל אנחנו עושים איזשהו משהו שהוא ייחודי לנו, גם בגלל שכל החומרים שאנחנו משתמשים בהם בעצם הם מקורם במטופל. הסיכוי ששתל כזה יידחה הוא באמת מינימלי. שזה קודם כל חדשות מסעירות, לא לחיות כל החיים בעצם על חשש מתחייה. בדיוק, תרופות שמדכאות למעשה את מערכת החיסון וגורמות להרבה סיכונים אחרים. והרבה מעבר לכך, אנחנו מדברים על זה שאנחנו גם עשינו ניסויים במודל כרוני, שכמו שאמרתי, יש תאימות גבוהה יותר למשהו שהוא יכול להיות אחר כך רלוונטי לבני אדם. וגם הרקמה שלנו, שבעצם זו רקמה שהיא כבר מפותחת, שכבר יודעת להעביר את הקשרים הנוירונליים הרלוונטיים, הקשרים העצביים הרלוונטיים, ולכן אנחנו רואים אינטגרציה כנראה מאוד יפה בהשתלה של חוט שדרה. ליאור ורטהיים, אז קצבת עוד 3 שנים לתחילת הניסויים, אנחנו נקבע איתך רעיון עוד 3 שנים. תודה רבה לך. מחזיקה אצבעות. כולנו. תודה רבה. תודה רבה.
עכשיו לאסון האקולוגי שפקד את המפרץ הצרפתי, כ-100 אלף דגים, מתים, נפלטו לים בגלל קרע ברשת דייג של אחת מאוניות הדייג הגדולות בעולם. על הסיבות לאירוע הזה וההשלכות שלו בכתבה של מיכל רשף. המרבד הלבן הזה על פני הגלים הוא לא עוד תמונה פסטורלית של קצף על הים. אם מביטים מקרוב אפשר לראות אסון אקולוגי בהתהוות. זה קרה במפרץ ביסקיה מול חופי צרפת בשבוע שעבר. מרבד של כ-100 אלף דגים מתים כיסה את הגלים. מקורו באוניית הדייג מרג'יריס, כלי השייט השני בגודלו בעולם המשמש לדייג. בעלי האונייה טענו שהדגים נשפכו לים בעקבות קרע ברשת הדייג, אולם פעילי סביבה אומרים, זו לא הייתה תאונה. It's forbidden for a fishing vessel to throw overboard bycatch. It's supposed to bring the bycatch in port and to make a declaration. The temptation is big for these vessels at sea without any witness, any control, to just throw overboard all the bycatch and stay in the area and keep on fishing. זה נקרא שלל לוואי. דגים קטנים, יונקים ובעלי חיים ימיים נוספים שנתפסים בטעות ברשתות הגדולות של ספינות הדייג. השלל מועלה לאונייה, ואת מה שלא צריך, זורקים בחזרה לים. כשמדובר בכלי שייט גדולים, זה מפגש של ממש. השרה לעניינים ימיים של צרפת, אניק ג'ירארדין, אמרה כי מדובר במחזה מזעזע, והורתה לפתוח בחקירת המקרה. אבל הבעיה היא לא רק סירחון של דגים מתים הנשטפים לחוף, דייג היתר של האוניות הללו פוגע בסביבה הימית כולה. It has an impact on the fish population itself, but also it has an impact on the predators as dolphins, because the fish that these super trawlers are fishing are the prey, the main prey of dolphins and sharks. And basically we are driving dolphins to starvation. דולפינים רעבים מתקרבים יותר ויותר לחוף כדי למצוא מזון, ובכך מסתכנים בעצמם בהסתבכות ברשתות הדייגים המקומיים. זה בדיוק מה שקרה ב-2019, כאשר אלפי דולפינים מתים נשטפו לחופי צרפת. Scientific evidence shows an average of more than 10,000 dolphins dying each year due to fishing methods. While the French Ministry of Sea fails to take action and the general public is kept in the dark, dead dolphins continue washing up on local beaches bearing the scars of fishing gear. לפני עשור הצליחו פעילי סביבה באוסטרליה לשכנע את הרשויות למנוע מהספינה מרג'יריס לדוג מול חופי היבשת. כעת הם קוראים לאיסור דומה גם בצרפת וכמה שיותר מהר. עכשיו אנחנו לסיור היומי שלנו מסביב לעולם רק ב-80 שניות. ara karan fitany anay dia maro ny zavatra simba tonga ny rivotra ny fofofo be dia nisany efa nivonona aloha ny vahoaka teto amin'ny fokotany אוהדי סנגל פשוט לא יודעים את נפשם. בפעם הראשונה בהיסטוריה זכתה אתמול הנבחרת שלהם באליפות אפריקה בכדורגל. שלום יואב בורוביץ'. שלום גילי. אנחנו תכף נדבר על האיש שמאחורי ההישג הזה, אבל קודם, הנה הצצה קטנה לטירוף אתמול בסנגל. כך זה נראה. סנגל לוקחת את הגביע! סנגל אלופת אפריקה!
עכשיו תראה, כדורגל זה עולם של קלישאות, בסדר? והנה האנדרדוג ניצחה את מצרים המעוללת עם מוחמד סלאח ו... בפנדל שבסופו של דבר, בדוקרב פנדלים שבסופו של דבר, האיש שהוא כוכב המגרש וכוכב הנבחרת היה יכול ככה להפוך להיות האיש הטרגי של האירוע הזה, אבל זה סיפור הרבה יותר גדול. זה לא רק סיפור על הניצחון הזה של נבחרת סנגל, אלא גם על הכוכב שלה שמוליך אותה למעמד הזה. בהחלט, אם מדברים על קלישאות, אז בואי נלך לסיפור הסינדרלה, ואין סיפור סינדרלה יותר אולטימטיבי מהסיפור של סאדיו מנה. הכוכב הגדול שכאן עוטפים אותו באהבה, קופצים עליו, כי הוא פשוט מביא היסטוריה. הישג שסנגל רוצה אותו 62 שנה, לא הצליחה להשיג אותו, ועכשיו היא אלופת אפריקה. סאדיו מנה, הגיבור הגדול, מי שלמעשה בדקה השביעית החמיץ פנדל. קריטי, קריטי. בגלל החמצה הזו הם לא ניצחו בזמן החוקי, אבל בסוף הוא מצליח להושיע את עצמו ואת ארצו, ולהביא את הגביע הכל כך נחשק לסנגל בפעם הראשונה. אבל גילי, סאדיו מנה הוא סיפור הרבה הרבה יותר גדול מאשר הצלחה של כדורגלן נפלא. סאדיו מנה מגיע מכפר קטן מבודד, עני מאוד, באחת המדינות הכי עניות בעולם, בסנגל, ילד שעד גיל 15 לא היה לו נעליים לכדורגל, שיחק שם, את יודעת, על הבוץ, באמת בתנאים הכי קשים אפשריים. עכשיו צריך להבין, נבחרת סנגל, כמעט מחצית משחקניה מגיעים דווקא מאירופה, לודו בצרפת, בני מהגרים, דור שני, דור שלישי, ואז מחזקים את מה שנקרא motherland. המקומיים. כן, כן, את המולדת של ההורים. אבל סאדיו מנה הוא אורגינלי מסנגל, מהתנאים הכי קשים. הוא הפך להיות הכוכב הכי גדול, ובאמת הוא מצליח לשמור לא רק על צניעות יוצאת דופן, הוא כוכב על של ליברפול, אלא הוא גם תורם המון, מאות אלפי יורו, תורם בחזרה לכפר שלו, לילדים שם, לבתי הספר, לבתי חולים. בואי נקשיב לסאדיו מנה. קולו. יהיה קולו. נו בורג'י. Jani vita do gudla la izino ila tamune sante albat nga hospital lo ngambandi muminal ala damane bala lafta mun ndere diam lale ndere bala diam je pense que c'est vraiment ça nous a fait gagner beaucoup de choses en dehors de l'école il va construire il est en train de construire également l'hôpital qui est pour toute la commune également. אפשר להבין באמת איזה גיבור גדול, זה מתוך סרט תעודה שנעשה על מנה לפני כמה שנים, אבל בואי נקשיב באמת להסבר שלו, למה כל כך חשוב לו להחזיר בחזרה לקהילה. When I was young, in my mind, it's one day to do something. And, yeah, for my village, because I born there and I grew up there, I know all the reality of my society, especially my family. Some don't know where to study. And has a human being, I think, today has a road model, I think it's really important to do something for those people who really need it, yeah. תראה, אמרנו שכדורגל זה קלישאות, ובכלל ספורט מעורבב בקלישאות, ויש את הקלישאה הזו של שחקן הכדורגל המוצלח מהשכונה, שיוצר לעצמו כדור מסמרטוטים, ומנה הוא ההתגשמות של הדבר הזה, וזה הולך איתו עד היום, למרות שהוא כוכב ענק באנגליה. בדיוק, הוא כבר כוכב על כמה שנים טובות בליברפול, אחת הקבוצות הנערצות בעולם, הוא אחד הסקורים הכי גדולים שלה, הביא אליפות אירופה, באמת מגיע לפסגות הכי גבוהות בעולם. אבל בליברפול יש מסגד שהולכים אליו כל מיני מוסלמים, לרוב עניים, אנשים עניים שעובדים כפועלים שם. סאדיו מנה נוהג לפקוד את המסגד, עכשיו הוא מגיע לשם תמיד, אומרים עם אוטו צנוע, יש לו בנטלי, אבל הוא מגיע עם רכב צנוע כדי לא להוציא עיניים, ואז הוא מגיע למסגד ואומרים שהוא מקרצף שירותים במסגד, כי מבחינתו זו מצווה של האדם המוסלמי, ואומרים לו בוא נעשה על זה כתבות, בוא נצלם אותך, בוא נעשה מזה משהו גדול, לא יאמן איך כוכב על כמוך בא ומקרצף שירותים. הוא אומר לא, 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 זה לא, אני לא עושה בשביל התקשורת, אני עושה את זה בשביל אחי המאמינים. ובאמת האיש הזה מצליח לשמור על כל כך הרבה צניעות, למרות שהוא טיפס לגבעות, באמת, לפסגות הכי גבוהות שיש, ועכשיו שהוא עושה את ההיסטוריה הזו ומביא לסנגל את אליפות אפריקה, כמובן, גילי, החלום הגדול זה להגיע שוב למונדיאל, ומול מי הם משחקים שוב? מול מצרים. כלומר, סנגל ומצרים, אחת מהן, רק אחת. סאדיו מנה נגד מוחמד סלאח, שני החברים הטובים מליברפול, עוד סיפור סינדרלה אדיר, מוחמד סלאח המצרי, אתמול רגלו וידו של סאדיו מנה הייתה על העליונה, נראה מה יהיה בעוד חודש וחצי. יואב בורוביץ', עם הטירוף שאחז בסנגל, נאחל בהצלחה למנה ובכלל. זהו, עד כאן העולם היום שלנו לערב זה. מועבר תהיה כאן מחר. עד אז, שיהיה לכם המשך ערב נעים. להתראות.